ויגבע ליבו בדרכי השם. יהודי צריך להיות גאוותן. רב, אתה צריך להיות ענב. ענב. צריך להיות ענב, לא להיות הפרשיזיף. ענב. כן. ענב, תלוי איפה. ענבה צריכה להיות במעשים של האדם, בהתנהגות שלו, בשפלות שלו. כן. אבל להתבייש מהמלעיגים בעבודת השם? אז אני אגיד לכם. מי שמתבייש לעבוד את השם הוא הגאוותן הכי גדול. אתם יודעים למה? כי הוא דואג לכבוד שלו ולא אכפת לו מכבוד השם. תעשו חשבון ותגידו לי אם טעיתי. למי עשית חשבון? לכבוד שלי. ומה היא כבודת של הקדוש ברוך הוא? לא נורא. הלו. כבוד השם. כבוד השם. איפה אני? יש לי כבוד בכלל? לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד. הכל שלך. לי יש כבוד. הכל שלו, תן לו משלו שאתה ושלך שלו. יש לנו משהו בעולם הזה? מי שיכול להגיד זה שלי, לשם הארץ ומלואה, תבל ויושבה בה. מי אני ומה אני? מה אני ומה חיי? אפר בחיי קל וחומר במיתתי. אפר עם מוות עולה. אדם ראשי תיבות, הגמרא אומרת, אפר דם מרה. מה אנחנו? מה חיינו? מה אתה? מאיפה? אז אתה שומר על כבודך, מוחה על כבודך, נלחם על כבודך, לא דופק חשבון בכלום שזה נוגע אליך, שזה מגיע לבורא, אתה מתבייש? סימן שאתה גאוותן. סימן שאתה גאוותן. אם היית באמת ענב, פה אין מקום לעשות ענבה, פה אין מקום עכשיו להתגאות. למה? כי כשאני עובד את השם ולא עושה חשבון, זה מראה שלא אכפת לי שאתה תלעג עליי, כי אני יודע שאני עובד עכשיו את הבורא. או, זה החשבון. חשבון הוא דויק עד להפליא. אוי לו לאתה אותו אדם שמתבייש מבני האדם. לא יוכל להתפלל, לא יוכל לברך, לא יוכל... תגיד לי, בן אדם. יש אנשים אומרים, שמע, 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 מותק שלי, הכל טוב, עד האוכל. עד האוכל, אח שלי, עד האוכל. עד האוכל. מה אתה אוכל? איכס! לא, לך, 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 סתכל בתוך... מה אתה? אני אוהב את זה, מה אתה? טעם ועל ריח אין להתווכח. באוכל, כולנו עריות. איך שמגיע המלצר בחתונה, אתה רואה את כולם. מה זה? מה יש לך בפנים? מזה ומזה אל תנח ידיך. שים, שים אח שלי, שים. שים, אל תדאג. הוא עושה לו ככה עם הכיס, הוא יושים לך את המגש על השולחן. רק יש טיפ, הכל בסדר. שגיעים לי האוכל, רבותיי, כולם בסדר. לא עושים חשבון לאף אחד. פתאום בעבודת השם אתה נהיה לאף לאף. מה קרה? למי אתה מתבייש? למי אתה עושה חשבון?